בואו נדבר קצת על ירושות, לא עלינו, אבל אם כבר, אז עדיף שיהיה מסודר. עורכת הדין איריס גרבר? גרבר, שלום. מומחית לדיני משפחה וירושה, שותפה במשרד עורכי דין גרבר גרטל. ואנחנו רוצים לדבר איתך על ירושה, צוואה, חוזק שלה, לסדר את העניינים קצת. מה את יכולה לחדש לנו בתחום? אז ככה, בעיקרון, אנשים נוהגים להדחיק את הנושא של המוות. כן, אפשר להבין למה. כן, ומעדיפים לא לחשוב עליו. אבל אני אומרת, תסתכלו על זה כמו על אנשים לא רוצים שיהיה להם בבית שריפה או גניבה, ובכל זאת הם הולכים ועושים ביטוח. למה? הם רוצים לישון בראש שקט, לדעת שאם קורה משהו הם מסודרים. אותו דבר אני חושבת שצוואה. יש אומנם את חוק הירושה, שבמידה ובן אדם לא עשה צוואה, אז חוק הירושה שקבע המחוקק יחול. אבל אני בטוחה שלא תמיד זה הרצון האמיתי של הבן אדם. ואני אתן דוגמה, גם במיוחד אנשים צעירים חושבים שזה משהו ששייך לאנשים מבוגרים ולאנשים שיש להם המון רכוש, וזה ממש לא ככה. אני רוצה לתת דוגמה ממש האחרונה, המקרה הטרגי של איתן בירן עם אסון הרכבל באיטליה. שם, אנחנו יודעים איזה מלחמה מתנהלת עכשיו בבית משפט על האפוטרופסות של הילד. כן, זה משהו שאפשר למנוע אם ההורים היו עושים צוואה, וחוץ מהרכוש גם קובעים מי הם רוצים שיהיה האפוטרופוס של הילדים שלהם, אם חלילה קורה להם משהו, אז לא הייתה מתנהלת עכשיו המלחמה הזאת. אנשים צעירים כאלה לא חושבים על ה... בדיוק, ולכן אני חושבת שצריך להעלות את המודעות לזה. זה לא אוטומטית, ילדים זה לא כמו רכוש שאוטומטית עובר, כן? בית משפט היה בודק אם זה טובת הילדים, אבל אם אין איזושהי סיבה קיצונית, היו שומעים ומקדמים. קולם היה נשמע. באיזה גיל את ממליצה לעשות צוואה? אני חושבת שזוג שמתחתן אחרי כמה שנים, אפילו כשאין להם ילדים, רצוי, ואני גם מסביר למה. תיקחו לדוגמה זוג שהתחתן, עשוי כמה שנים, אין להם ילדים מבחירה. אם הם לא יעשו צוואה, לפי חוק הירושה, חוק הירושה קובע שמחצית הרכוש יירש בן הזוג, ואת המחצית השנייה ירשו ההורים של אותו אדם שנפטר. לא כולם רוצים את זה. זוג שנמצא בהליכי גירושים. שוב, הליכי גירושים אתה יכול להיות בכל גיל. אם אתה לא עושה צוואה, אז תדע שיכול להיות שבמהלך הליכי הגירושין, אם חלילה קורה לך משהו, מי שירש אותך, את מחצית מהזכויות, זה בן הזוג שאתה כבר לא... זה חוקי אבל לעשות למשל איזה מכתב בסתר מתוך כוונה. מה זה מכתב בסתר? איזה צוואה נסתרת שקובעת, תשמעו שלום לכולם, אני במקרה ויהיה לי משהו, תדעו שאני עם האיש הזה לא רוצה לחיות את כל חיי, כרגע אני איתו, ואם קורה לי משהו, אז שום דבר לא הולך אליו, יבוא הבן אדם ויגיד, מה פתאום? אנחנו חיים מאושרים, הבית משותף, הכל משותף. איזה שטויות אלה? יכולים לבטל את הצוואה הזאת? בוודאי, קודם כל בצוואה אתה יכול להוריש רק מה ששלך. אם יש למשל דירה, אז חצי כבר אוטומטית, זו דירה משותפת, חצי של... אתה יכול להוריש רק מה שיש לך. אני מדברת על מה ששלך. אתה לא רוצה ששום דבר משלך יעבור למישהו שאתה כבר לא חי איתו בטוב, שאתה כבר... אתה לא רוצה, אתה רוצה לחלק את זה בצורה אחרת. זה אותו דבר לגבי ידועים בציבור, אותו דבר לגבי פרק ב'. כבר יש ילדים מפה, יכול להיות שיש ילדים משותפים. צוואה גם יכולה להוות איזשהו מין תכנון מס. אם למשל למישהו יש 3 דירות ו3 ילדים, אם הוא לא יעשה צוואה, אז כל ילד בעצם יראה שליש מכל דירה. אם הם אחר כך ירצו למכור את הדירות, יהיה פה מיסוי מאוד... מדובר פה במיסוי מאוד גבוה. אם היו עושים צוואה, הדירה הזאת הולכת אז פשוט היו... עדיף לרשום מתוך 2 ילדים דירה על ילד אחד, ולהורות שהדירה שלו, אבל הוא חייב למכור אותה ולחלק כדי להימנע מהמס? גם אפשרות. וואו. תעבוד בזה. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. זוג שיש להם 2 ילדים, סליחה, אין יותר מדי רכוש, יש דירה ו2 ילדים. לפי חוק הירושה, יש 3 מעגלים בעצם. הראשונים שיורשים זה הילדים, אחר כך וצאצאיהם. אחר כך ההורים וצאצאיהם, ואחר כך הורי ההורים וצאצאיהם. כמובן שאם יש בן זוג, אז מחצית הולכת לבן הזוג, והיתרה, איך שאמרתי. זוג שיש להם רק דירה, במקרה שאחד מבני הזוג הולך לעולמו, אז הדירה בעצם מתחלקת בין ההורה שנשאר בחיים לבין 2 הילדים שנותרו. הגיעה לפני כמה שנים איזו אישה מאוד מבוגרת, כבר הייתה לקראת גיל 80, דירה מאוד יקרה, צו הירושה אמר, חצי לך וחצי 2 ילדים מתחלקים. בא אחד הילדים ואמר, אני רוצה את החלק שלי. תמכרי את הדירה, תני לי את החלק שלי.
אמרה לו, מה אתה רוצה, שעכשיו בגילי אני אתחיל למכור את הדירה ולחפש מקום אחר? לא עזר לה, הוא הגיש תביעה לפירוק שיתוף, ולא הייתה לה הגנה, הייתה חייבת למכור את הדירה ולתת לילד את ה... אז מילה אחרונה בעניין, כי באמת חשוב, צוואה הדדית הייתה מונעת את זה. אם בן אדם מוריש את כל הרכוש שלו לבן הזוג, ובן הזוג מוריש לו את הכל, ורק אחרי זה הילדים יורשים את הכל. תהיו ברורים. תהיו ברורים ומוכנים. וואטסאפ מספיק במקרה הזה? לא. לא. זה עוד משהו שחשוב, אם כבר עשית צוואה, לך תפקיד אצל רשם הירושות. שלא יסרב ולא יעלה. וואטסאפים. איריס, תודה. בסדר, לא נחלק את הדירה. טוב, בסדר.